פרשת שופטים מדברת על עיקרון שהוא ידוע בתורת המשפט של העידן המודרני, וזה הפרדת הרשויות. הרי החברה הישראלית בנויה מארבע מוסדות שלטון, שלכל אחד יש סמכויות חלקיות, והראשי תיבות שלהם זה משכן, מלך, שופט, כהן ונביא. מובן מאליו שהמוסדות האלה פושטים צורה ולובשים צורה אחרת לפי הדורות. לא תמיד המלך הוא מלך. לפעמים זה יכול להיות גם דמוקרטיה פרלמנטרית. זה יכול להיות פרלמנט, זה יכול להיות כל גוף ששולט במדינה. אבל הוא רק אחד מחלקי השלטון. השלטון מחולק בין המלך, השופט, הכהן והנביא. נשאלת השאלה, מהי צורת השלטון היותר רצויה? האם התורה חפצה במלך? או שאינה חפצה במלך. על זה אומרת התורה, ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, אז רק שום תשים עליך מלך. כלומר, כאשר התרבות הפוליטית הולכת ומשתנה, ויש מצבים שבהם אנחנו רואים שמדינות המנוהלות על ידי מלך הן יותר מתוקנות מאשר מדינות שאין בהן מלך, אז אנחנו יודעים שהגיע הזמן לשים עלינו מלך ככל הגויים אשר סביבותינו. וכאן עולה שאלה, איך ייתכן שדבר כל כך מרכזי, כגון כמו צורת השלטון, תהיה תלויה במצב התרבות הפוליטית של אומות העולם באותו זמן? התשובה היא פשוטה מאוד. הרי עצם הסיבה שבגללה הקדוש ברוך הוא דרש מעמו להקים מדינה ולא להסתפק בהקמת דת קוסמופוליטית או אוניברסלית, הסיבה היא כדי להשפיע על אומות העולם, וההשפעה המרכזית בעולם, המנוף המרכזי שמזיז עניינים בעולם, זה המנוף הפוליטי. לכן התורה דרשה מעם ישראל להקים ישות פוליטית, מדינה. והמדינה הזאת מטרתה להשפיע על שאר המדינות, ואי אפשר להשפיע אל מושפע אם אין איזושהי השתוות מינימלית בין המשפיע למושפע. זאת הסיבה שבגללה התורה דרשה שכאשר אנחנו מקימים ישות מדינית, אנחנו נתחשב גם במצב של התרבות הפוליטית של העולם.